חשבנו שזהו, שאין יותר גורים, ואחרי שעה התחילו צירים שוב, ופתאום יצא שפריץ כזה רציני של נוזל ירוק, יצאה גורה, הנקבה הראשונה, ירוקה, יצאה ממש בצבע סגול, ירוק, שחור כזה, מאוד כהה, היא לא נשמה. איך שיצאה יוליה לקקה אותה, אנחנו התחלנו לחמם ולשפשף אותה, לשפשף לה את הריאות, ואחרי כמה דקות היא התחילה לנשום והכל היה בסדר. אתה רוצה שאני אזיז אותה? הנה מי. אז מי, זה חמוד.